חדשות ספורט, יום שני 4 במרץ, הפועל תל אביב ניצחה אתמול 6-0 את מכבי פתח תקווה. בליגת העל, הפועל תל אביב כבשו פררה בפנדל, זיקרי, ספורי, קאיו, אחמד עבד ושחר הירש בפנדל. במחצית היה 2-0 להפועל תל אביב. רעננה ניצחה אתמול 1-0 את חדרה משער של קייס גאנם בסוף המחצית הראשונה. היום בשעה 9 בערב שידור ספורט 5 באר שבע מול הפועל חיפה. אתמול הייתה הגרלת חצי גמר גביע המדינה בכדורגל, מכבי נתניה תשחק מול חדרה ומכבי תל אביב מול בני יהודה. היום בליגה הלאומית מכבי אכן נצרת מול קטמון, לוד מול אשקלון ועפולה מול נצרת עילית. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל באר שבע ניצחה את נהריה 85-75. היום בליגה הישראלית בכדורסל יתמודדו אילת מול מכבי אשדוד ומכבי ראשון לציון מול מכבי תל אביב. כזכור, לפני כמה ימים ביורוליג מכבי תל אביב ניצחה ביד אליהו את הקבוצה הטורקית דרושפקה 77-58, וביום חמישי מכבי תל אביב תשחק ביורוליג משחק חוץ מול ביירן מינכן בגרמניה. עד כאן לך ספורט לדרות.